התקנת מנעול חכם G30 מבית לוקין הינו תהליך פשוט אשר לא דורש ניסיון או איש מקצוע. בסרטון זה נציג כיצד נתקין את המנעול על פי הוראות פשוטות שכל אחד יכול לפעול לפיהם. אך תחילה, חשוב שנכיר את מרכיבי הערכה. בערכה של המנעול החכם נוכל למצוא את כל הפריטים הדרושים לצורך ההתקנה העצמית, כולל מברגים ייעודיים. בערכה נקבל מנעול חכם G30, מתאם מנעול לחיבור על הצילינדר הקיים ומברג פיליפס. נקבל קודן משולב טביעת אצבע, חיישן דלת, מתלה לקודן לקיבוע בקיר או הדבקה על הדלת, מפתח אלן וברגים לחיזוק מתאם המנעול לצילינדר. נקבל מתאם רשת אלחוטית וכבל USB-C לחיבור המתאם לחשמל. וכמו כן, נקבל שבלונה ייעודית למיקום נכון של חיישן הדלת וחוברת הפעלה מפורטת. יש לציין כי תנאי הכרחי להתקנה הוא שמרחק הצילינדר מהדלת או מהרוזטה הינו לפחות 3 מילימטרים. על מנת להתקין את המנעול החכם של לוקין, תחילה נפרק את הפרפר הקיים מהצילינדר בדלת. נעשה זאת באמצעות מפתח האלן שהגיע בערכה. לאחר פירוק הפרפר, נחבר את מתאם המנעול החכם באמצעות הכנסתו לצילינדר. נוודא כי המתאם יושב בצורה טובה על גבי הצילינדר. בשלב זה עדיין לא מחזקים את המתאם. לאחר מכן, נחזיר את הפרפר ונבריג אותו חזרה. ההברגה מתבצעת מאחורי המתאם, תוך כדי החזקת המתאם והפרפר יחד צמוד כדי לאפשר הברגה נוחה. לאחר חיבור הפרפר, נוודא שהמתאם יושב בצורה טובה על הצילינדר, ונקבע אותו באמצעות 3 ברגי האלן שהגיעו בערכה. לאחר קיבוע המתאם, נחבר את המנעול החכם של לוקין, כאשר מכסה הסוללות פתוח. יש לציין כי כלל המכשירים מגיעים עם סוללות אלקליין איכותיות. נבריג את הבורג באמצעות מברג הפיליפס. נעשה זאת גם בצד השני. בסיום ההברגה, נחזיר את מכסה הסוללות. נבחן את חיבור המנעול החכם לצילינדר באמצעות סיבוב ידני של ידית המנעול החכם. נשים לב כי הבריח נפתח ונסגר בצורה חלקה, מה שמעיד על חיבור מוצלח. לאחר קיבוע המנעול החכם, נדביק את החיישן לדופן הדלת במיקום שיאפשר למנעול החכם לקלוט את החיישן. נדע היכן למקם את החיישן באמצעות השבלונה הייעודית שהתקבלה בערכה. לבסוף, נוודא שהחיישן מודבק לדופן הדלת בצורה חזקה. לאחר סיום התקנת המנעול החכם, נעבור להתקנת קודן משולב טביעת אצבע. תחילה נקלף את עטיפת המדבקה בצידו האחורי של מתלה הקודן. חשוב לוודא כי ההדבקה מתבצעת בכיוון הנכון, כאשר החץ מכוון כלפי מעלה. נדביק את מתלה הקודן לדלת או לכל משטח חלק אחר, ומעליו נלביש את הקודן. על מנת להתקין את מכשיר הווי-פיי, שיאפשר סינכרון של כלל המכשירים, נדביק אותו לקיר בסמוך לשק החשמל ובמרחק סביר מהדלת והנתב הביתי. נחבר את מכשיר זה בסמוך לשק החשמל, מכיוון שהוא זקוק לחשמל באופן רציף ואינו עובד על סוללות. לאחר החיבור לחשמל, נורית החיווי של המכשיר תהבהב בצבעים אדום וכחול. אלה סימנים לכך שהמכשיר לא מסונכרן עם הווי-פיי הביתי. על מנת לחבר את המכשיר לרשת הווי-פיי ולסנכרן את כלל המערכת, נוריד את אפליקציית לוקין הום, אשר זמינה בחנות האפליקציות גם במכשירי אנדרואיד וגם במכשירי iOS. לאחר הורדת האפליקציה, אנחנו נתבקש ליצור משתמש חדש. נזין את האימייל שלנו, נאשר את מדיניות הפרטיות ונלחץ על שליחת קוד אימות. לאחר שליחת קוד האימות, נקבל אימייל עם קוד להזנה בתוך האפליקציה. בתוך האפליקציה נזין את הקוד שקיבלנו, ולאחר מכן נבחר סיסמה עבור המשתמש שלנו. בשלב זה סיימנו לפתוח חשבון וניגש לחיבור המכשירים השונים. לחיצה על לחצן הפלוס בצד ימין למעלה תוביל אותנו לדף בו ניתן להוסיף את המכשירים. נלחץ על הוסף התקן, ולאחר מכן יוצגו לנו כלל המכשירים החכמים מבית לוקין. אנחנו נבחר תחילה להתחבר אל המנעול החכם. נוודא כי ישנן סוללות בתוך גוף המכשיר, וכמו כן נאשר את השימוש בבלוטוס. לאחר מכן נכניס את גוף המנעול החכם למצב שיוך באמצעות לחיצה ארוכה על הכפתור המרכזי, עד שנורית החיווי תהבהב בצבע ירוק. נלחץ על כפתור האישור בתוך האפליקציה, והאפליקציה תחזיר אותנו אל מסך הבית. על מנת להמשיך בתהליך השיוך עם שאר המכשירים, נלחץ על כפתור ההוספה מצד ימין למעלה, ונבחר באפשרות הראשונה, הוספת מכשיר.
בתפריט זה נבחר בקודן עם טביעת האצבע. נוודא כי יש במכשיר סוללות ונאשר את השימוש בבלוטוס. ואחר כך נסנכרן את המכשיר באמצעות 3 לחיצות על כפתור הפתיחה שנמצא על גבי הקודן, עד שישמע צליל ויהיה חיווי של אור מהבהב על גבי הקודן. נלחץ על אישור והאפליקציה תנתב אותנו אל מסך הבית. כעת נקשר בין המנעול לקודן. לשם כך נלחץ על התמונה של הקודן. נלחץ על אייקון הדלת בתחתית המסך. נלחץ על הוסף. נסמן את המנעול ונלחץ על התחל חיבור. לאחר סיום הקישור בהצלחה, נוכל לחזור אל עמוד הבית שבאפליקציה ולהמשיך לתהליך שיוך מתאם הווי-פיי. לצורך שיוך מתאם הווי-פיי, נלחץ שוב על כפתור ההוספה מצד ימין למעלה, נלחץ על האפשרות הראשונה, הוספת מכשיר, ונבחר במכשיר Wi-Fi Bridge. נלחץ על כפתור Reset שבמכשיר במשך 10 שניות, עד שכפתור החיווי יהבהב באדום וכחול לסירוגין. נתבקש על ידי האפליקציה להתחבר לרשת הווי-פיי שברצוננו לשייך אליה את המערכת. ולאחר מכן נמתין כאשר מכשיר מתאם הווי-פיי מבצע חיבור מוצלח עם רשת הווי-פיי שנבחרה. נשים לב שלאחר שיוך, נורית החיווי של המכשיר תהיה בצבע אדום קבוע. לאחר מכן נלחץ על כפתור האישור והאפליקציה תעביר אותנו אל תפריט הגישור של הווי-פיי. נלחץ על כפתור הוספת מכשיר, הוסף קיים, והאפליקציה תנתב אותנו לתפריט הגישור עם המכשירים הקיימים. נסמן את 2 המכשירים שברשותנו, המנעול החכם והקודן. לאחר מכן נלחץ על כפתור הסיום בצד ימין למעלה. נמתין כאשר האפליקציה מסנכרנת את כלל המכשירים, ולאחר מכן נלחץ על סיום. בשלב זה סיימנו את שיוך כלל המכשירים לאפליקציה ולרשת הווי-פיי. על מנת להוסיף קוד או טביעת אצבע בקודן, נלחץ על התמונה של הקודן, ונלחץ על כפתור המפתח בתחתית העמוד. בתפריט זה נוכל לבחור את סוג הקוד שנרצה להוסיף לקודן, בין אם הוא קוד מספרי או טביעת אצבע. לצורך הוספת קוד, ניכנס לחלונית הקוד ונלחץ על כפתור ההוספה מצד ימין למטה. לאחר מכן נבחר את סוג הקוד שנרצה להוסיף. בשלב ראשון נבחר בקוד קבוע. נסמן את המנעול שלנו ונלחץ על הבא. כמו כן, נסמן את המשתמש שלנו ונלחץ על הבא. נבחר קוד גישה באורך של בין 6 ל-10 ספרות. נבחר שם עבור הקוד ונלחץ על שמור. בשלב זה אנחנו סיימנו להגדיר קוד מספרי קבוע עבור הקודן שלנו. ניתן להוסיף למנעול חכם G30 עד 50 קודים, כאשר חלקם יכולים להיות קבועים, חד פעמיים, זמניים או קצובים בזמן. בנוסף לקוד המספרי, ניתן להוסיף עד 20 טביעות אצבע לצורך שימוש בקודן. לצורך הוספת טביעת אצבע, על גבי האפליקציה נלחץ על לחצן טביעות אצבע. נלחץ על הוספה. נבחר את הקודן שלנו ונבחר את המשתמש. כעת נניח את טביעת האצבע שלנו 8 פעמים על מנת לאפשר לקורא לסרוק את טביעת האצבע בצורה אופטימלית. כמו כן, נגדיר את שם המשתמש שסרק את טביעת האצבע ונלחץ על סיום. בשלב זה סיימנו את תהליך ההתקנה והשיוך, אך עדיין נותר לנו לקייל את המנעול החכם עם הבריחים בדלת. לשם כך, בעמוד הבית של האפליקציה, אנחנו נלחץ על האייקון של המנעול החכם, נגלול מטה אל ההגדרות, ונלחץ על מדריך התקנה ראשונית. נבחר באפשרות הראשונה, ונמשיך אל עבר הגדרות הכיול. נוודא כי הבריח נפתח ונסגר כאשר אנו מסובבים את ידית המנעול. נוודא כי חיישן הדלת מותקן. נסגור את הדלת, ונסובב את המנעול לכיוון הנעילה, עד שהמנעול נעול לחלוטין ולא ניתן לסובב יותר. כאשר הדלת סגורה, נסובב את המנעול לכיוון הפתיחה עד שהבריח נפתח לחלוטין. עכשיו נסובב את המנעול כדי לפתוח את הדלת עד למצב שלשונית המנעול נכנסת פנימה. תוך כדי החזקה של הלשונית בפנים, נפתח את הדלת רחב מספיק כדי לאפשר לפחות לאדם אחד לעבור. כאשר הדלת פתוחה, נסובב את המנעול לכיוון הנעילה עד שהבריח ננעל עד הסוף. יש להשאיר את הדלת במצב המאפשר לפחות לאדם אחד לעבור. כעת, כאשר הדלת עדיין פתוחה, נסובב את המנעול לכיוון הפתיחה עד שהבריח נפתח במלואו.
נלחץ על כפתור קיול אוטומטי על גבי האפליקציה ונאפשר למערכת לחייל את עצמה. כעת המנעול החכם של לוקין מחויל בהצלחה וניתן לשימוש. בשלב זה ניתן לבדוק את הפתיחה והנעילה של המנעול החכם דרך האפליקציה. לצורך הפתיחה נחליק ימינה, ולצורך הנעילה נחליק שמאלה על גבי האפליקציה. בשלב זה כלל תהליך ההתקנה, השיוך והקיול בוצעו, ואנחנו יכולים להשתמש במנעול החכם של לוקין בצורה חופשית ופשוטה, תוך שליטה מלאה מהסמארטפון שלנו.